לילה טוב עם ישראל היקר, מירושלים בירתנו הנצחית והשלמה, לעולמי עד, ביידן, שמיידן, זה בכלל לא משנה. זה מאז ומעולם, אלפי שנים, שלנו היא, רק שלנו, לא של אף אחד אחר. עורך דין איתמר בן גביר, אהלן. ערב טוב, איזה כיף להיות כאן. תשמע, קודם כל, זה שהגעת בזמן, זה כבר עוד ארבעה מנדטים לעוצמה יהודית. אתה תמשיך לעקוץ אותי. לא קץ, אני אומר באמת. זה בסדר, תמשיך לעקוץ. אני מזכיר לך שבפעם הקודמת, מי שאיחר כאן לאולפן זה היית אתה. אני לא יכול לאחר, כי אני נמצא כאן. אתה יודע, אני לא יכול לאחר. אתה הגעת, הגעת. שמונה מגיש. לא יודע, יכול להיות. אתה יודע, יש לך הרבה עיסוקים. אגב, איך אתה עושה את זה? גם מגיש בשמונה, גם ב-11. בואי נעד. אני עושה מה שאומרים לי. זה סופרמן. אני לא כמוך, אני עושה מה שאומרים לי. מה זה סופרמן? זה סופרמן. זה על הקריות וחוזר. לא להאמין. זה לא להאמין. ארצנו הקטנה, יש לנו ארץ קטנה, שהרבה חומדים אותה, אבל לא יעזור כלום לאף אחד. כלום, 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 כלום. איך, לא מזמן, לך לך מארצך? מתי כן, זה? כן, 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 עכשיו תמדות. אנחנו עוברים אוטוטו לחיי שרה. כן, כן, עוד מעט נדבר על חיי שרה. על חברון, נראה עבור. לא, ואם זה היה השכרה לרבין, היו 40 אלף שם בשבת כן, אצלכם, כן, אה? כן, כן, זה מותר להם, מותר לעשות כן, הכל, מותר להתקיים. זה לא שמותר, אסור, פשוט לא עושים להם כלום. כן, נכון. בוא נגדיר את זה ככה, זה לא שמותר. חד אסור. וחלק. מיכאל מימון, גם אתה איתנו, שוב ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. מה שלך, איך בנעריה היא חלק מארץ חמדה, עיר חמדה. היינו עסוקים השבוע בפתיחת איזה מקלט שמשמש חבר'ה, יוצא חבר העמים כבית תפילה, ואני מקווה ש... מקום תפילה השם, בתקופת הקורונה היום, לפי הכללים? לא, לא, לימודי תורה, בית יפה. מדרש. אני מקווה רק שראש לפי הכללים, רק, רק לפי הכללים. בדיוק, רק לפי הכללים, ושראש העיר, אני מקווה, היום יחליט להחזיר לנו את זה, ונוכל לעשות שם. מראי לי, נדבר איתו. דבר איתו. יש לו שורשים, הבן אדם עם שורשים חזקים מהבית, מכירים אותו. דבר איתו, הוא ידבר עם צורי, שידבר עם מראי לי. אתה מבין, גם מאחר, וגם מנהל את העניינים. ככה זה איתה מר בן גביר. טוב, אין על בן גביר כבר כותבים לנו כאן, וסוף סוף מיכאל מימון חזר. הקהל שלנו יודע לקרוא את המפה. מדהים, מדהים כמה רייטינג יש. אתה יודע, אחרי שאני יוצא מאצלך, תמיד אני מקבל מבול של תגובות, אנשים, מגיבים, אוהבים. קהל נלהב. קהל נלהב. עוד מנדט קיבלת. עוד מנדט. אני נותן לך היום. תשמע, זה מסע. בסוף אני כמו בנט בסקרים, זה מפחיד. איזה רע אתה, תרוצו בבחירות, תגיד. אני חושב שכן. חושב, תמיד זה תמיד כן. לא, לא, מה זה חושב? תראה, אין לנו הרבה ברירות. הרי בסופו של דבר חייב להיות איזשהו מפלגה, חייבת להיות מפלגה מימין. האם מישהו יסכיל לצרף אתכם אליו? אני לא חפש, לא חכה שביבי יצרף, אני כן רוצה שיהיה משהו ימני, אמיתי, מימין הליכוד, מימין הבנט, אתה יודע מה? אם אני במקום נתניהו ובנט, אני מתפלל שיהיה ימינה מהם. זה טוב גם להם וגם להם. תשמע, אני חושב שאנחנו מפספסים את הנקודה המשמעותית מבחירות לבחירות, ואנחנו לא קולטים. הרי אנחנו כל הזמן מדברים על הגוש הזה, אני לא מדבר על בלוק, אני מדבר על גוש הימין. כל פעם אנחנו צריכים את היותר, את ה-61 לפחות, ואנחנו מאבדים פה 10,000, פה 40,000. הלו, טראמפ על הקטנות האלה לא נשיא בארצות הברית. כן, כן. ואנשים לא מבינים את זה. אצלנו, אני מזכיר לך, הרי זה היה... זה היה שנאה, זה היה סתם רוע. הרי לא היה שום מניע, לא היה, אתה יודע, לא נחזור עכשיו למה שהיה בבחירות, אבל במשפט אחד זה יכל להיות לגמרי שונה ולגמרי אחרת. במיוחד, במיוחד, שאני מזכיר לך, בוא, זה לא שהדרישות שלנו היו הוא-הה. רצינו חיבור, רצינו ללכת באמת... לצערי זה לא יצא. תגיד, ההחלטה של בג"ץ עם בן גביר היא פוראבר, או שזה משהו שאפשר... תמיד הרפורמים יכולים לנסות, אתה יודע. אני שואל שאלה, הרי בג"ץ קבע שהוא לא יכול להתמודד בבחירות, נכון? אמרת בן גביר, חשבתי שאתה... בן ארי, אותו דבר, בן, הכל אותו דבר. קבע שהוא לא יכול להתמודד בבחירות. השאלה אם הוא כתב לא יכול להתמודד לעולם בבחירות או בבחירות. לא, אין דבר כזה לעולם. אין לעולם. זה יפה, זאת אומרת, יהיה עוד פעם ניסיון. נכון, כל פעם מחדש יצטרכו לבוא ולאשרר את זה. אבל מנדלבליט לא רוצה לתת את החומר. מנדלבליט עוד 4 שנים, אולי התקווה. זה חנן מלצר. זה לא 4 שנים, זה אותו בחירות, יכול להיות, למרות שאני מאמין שלא, אבל תלוי מתי יהיו בחירות. מה נראה לך בנגנץ? תלוי מתי יהיו בחירות, ולפי זה נדע. מנדלבליט רוצה להגיע לבית משפט עליון, בוא, אז לא להישאר יועץ משפטי לממשלה. אגב, בסוף יתנו לו. הוא יהיה שופט כמו שאני שופט כדורגל. בסוף יתנו לו. לא יהיה. תזכור מה שאני אומר לך. ידידי היקר. תזכור מה שאני אומר לך. הוא, שי ניצן, תזכור את זה. תקשיב טוב. הנה אני אומר, גם שי ניצן לא יהיה, מנדלבליט בוודאי לא יהיה, ובדיוק כמו שבן ארי, ליד בן ארי, לא תהיה פרקליטה. ולמה? כי חשפנו אותם. זה נגמר.
המשחקים נגמרו, אתה יודע, הם יכולים להמשיך במה שהם עושים כי אחד שומר על השני, אבל שאתה צריך לעלות לרף חדש, שעובר בדרכו, עוברת בדרכו ועדת איתור, היא לא יכולה להתעלם מעבירות בנייה. זה נכון. היא לא יכולה. זה נכון. ועדת האיתור הבאה, והנושא של שופטים, שאתה מגיע לרף של שופט, מערכת בית המשפט לא תקבל אותו, כי זה קטם לבית, מערכת המשפט לא תקבל אותו. בועז. ותנצל אותו עד אז, ואז עשה לו ככה, פאו, הביתה. חולק עליך, ואני אגיד לך גם למה. אני שמעתי את זה ממך. הפוליטיקאים שלנו דגים. דגים, ואתה צודק בכל הביקורת שלך, ולא פעם ולא פעם. אני אומר, תראו מה אני חושף. תראו מה אני מביא. אז לא, תראו, עזוב שנייה. תראו מה אני מביא, תראו מה אני חושף. ובסופו של דבר, החבר'ה האלה שותקים כמו דגים. אני אומר לך, בועז, ותזכור מה שאני אומר לך, שי ניצן ומנדלבליט, זה החלום שלהם. ובסופו של דבר, אם לא יהיו אמיצים בימין, אז החלום הזה יתגשם. כן, אבל אימני מזו שופט עליון, למה הם לא יהיו שופט עליון? לא צריך את האומץ שלהם, מה שאנחנו חושפים בימים האלה, עם כל מה שקורה מסביב, כולל אסתר חיות, כל הדברים האלה, אני מודיע לך, זה כבר לא אור בקצה המנהרה, זה כבר אור גדול בקצה המנהרה, והדברים משתנים, ואני חושב שמה שקרה עם ליאת בן ארי, שהבינה שהיא לא יכולה להיות פה, אגב, זה רק בגלל הפעילות של הימין, זה עבודה של כנרת ברש, של ציפורי, שלנו כאן, אנחנו היחידים שנלחמים בעניין הזה. אף אחד לא... ההפך, ניסו לגמד הכל. בועז. ליאת בן ארי, עבריינית בנייה, נקודה. לא הורשעה, אבל היא מבצעת עבירות בנייה עד לרגע זה. בועז, מותר לך להחמיא לעצמך ובאמת... לא, לא חפש להחמיא, אני אומר את האמת. במידה של רצינות, הרי אני באמת לא חייב לך משהו, אבל אני אומר לך, מותר לך... חייב לי הרבה על האיחורים. על זה כן. אבל אני אומר לך, מותר לך להחמיא לעצמך ולעבודת הקודש. לעבודת הקודש שעושים כאן כדי לחשוף את הדבר הזה, ותזכור אבל, אם הפוליטיקאים שלנו ימשיכו להיות שתקנים ודגים, יכול להיות שהחלומות של אני אישית חושב שאם הפוליטיקאים שלנו ימשיכו להיות דגים ושתקנים, הם לא יהיו פוליטיקאים שלנו. אני רוצה להתייחס לשני דברים שדיברתם פה. כן. קודם כל, הדבר האחרון, אני חושב תלוי בקונסטלציה שתיווצר, כי יש פה שינוי דרמטי כתוצאה באמת ממה שבן גביר אמר, מה שאתם עושים וכנרת ברש וכל החבורה הזאת. היום הציבור מסתכל באור אחר על כל הסיפור הזה שמנדלבליט וכו'. נקרא לזה בחושך אחר. דעת הקהל תתחיל לקבוע ואז הוא לא יהיה. אבל אני רוצה להגיד דבר שני לגבי הבחירות שדיברת. אתה מכיר את דעתי בנושא שבחירות. בזמן האחרון היה לי שיחת טלפון עם אחד האנשים לדעתי הכי מעניינים בארץ, דוקטור אברהם וולפנזון. הוא היה, אני קורא לו הבנגוריוניסט האחרון שעוד חי וקיים מימי רפי, שהם הצטרפו לליכוד, חתמו על ההצטרפות לליכוד. והוא כתב ספר שינוי שיטת הבחירות, הייתה לי שיחה איתו של חצי שעה, הקלטתי אותה. ואני אומר לו, תגיד לי, אתה גם חושב כמוני, שאם נשנה את שיטת הבחירות לבחירות אזוריות, הימין מתחזק בכל הארץ, בפריפריה, וזה אומר לי, 100% מה שאתה אומר. אתם לא מבינים, אנחנו תקועים בשיתוק, בטקו כבר המון שנים, בגלל שיטת הבחירות התפוקה הזאת. מי ישנה? ברגע מי שיהיה, ישנה? רגע, רגע. לא מסוגלים את אחוז החסימה להורים. בוא נדבר על הרצוי, אחר כך נדבר על המצוי. כן, אם לא, יהיה בחירות אזוריות, אתה יודע כמה אנשים כמו בן גבירי בחרו, כי יכול להיות אדם אחד שיהיה לו גם את הדעות של בן גביר, גם את הדעות של הליכוד, גם את הדעות של... הכל בבן אדם אחד, אין פה עניין של זה, זה וזה, זה, כמו בחירות לעיריות. אתה רואה, באותה עירייה, אתה יכול לראות לפעמים שתי רשימות ליכוד רצות למועצת העיר. למה? כי זה כבר עומד על בסיס של ייצוג אזורי. לא, זה לא קיים, לא קיים דבר כזה בעירייה. לא, לא, שניהם חברים, בטח שיש. יש שתי רשימות שהן כל אחת קשורה לליכוד. קשורה זה משהו אחר. לא חשוב. אגב, אבל זה רעיון יפה. תחשוב על זה, אלקטורים בתל אביב, בירושלים, אבל ירושלים שווה 200 אלקטורים. תל אביב. לא אלקטורים, ממש אזוריות. אתם חיים בסרט. כל אזור. אתם חיים בסרט. אתם חיים בסרט. כל אזור שולח. ירושלים 300. כל אזור שולח. רגע, רגע. ג'יקט, יופי. הערבים, רבים, לא מצביעים בירושלים בכלל. גם לא מבחירות לרשות העירייה, כי אם היו מצביעים חבל על הזמן. ובשיטתך, הלך על הימין. לא הלך על הימין. כולם מצטרפים. להפך. גם אם הם לא מצביעים. גם זה בדוק. אלקטורים. גם זה נבדק. יש לי חדשות בשבילך, גם זה נבדק. הכל נחקר. יש מחקרים מפורטים בנושא הזה. להפך.
כל הנושא הערבי יוריד פרופיל ככה מלאומנות ואנטי ישראליות יתחילו להתעסק בבעיות. לא, אני דיברתי על אלקטורים. לא, גם אין אלקטורים. כל אזור שולח עשרה נציגים. לא יהיה רוב ערבי בירושלים. אבל אתה עוד מצרף אותם. לא, זה הולך לפי נגיד ירושלים. אם אני מבין נכון ירושלים, הרוב יזכה בימין. אז הרוב יודע איזה יהודי. השאלה היא כמה אלקטורים יתנו לירושלים. רגע, איך זה עובד? אם יש 100 אנשים, נו, אוקיי, הצביעו 20. הרוב, נגיד, היו מראש העיר, משה לאון. נכון. נגיד 20, משה לאון. אוקיי? 50, נגיד, אני יודע מי, ברקוביץ'. מה אתה מדבר על עירייה או כנסת? אני עושה עכשיו עירייה, זה לא משנה, אותו דבר. נגיד ברקוביץ'. לא אותו דבר. מה הנועל הזה אומר? שמאה הולך לברקוביץ'. לא, אתה אומר, אתה אומר ווינר. רגע, תהיה איתי רגע. נכון? עד כאן אני צודק. בחירות אזוריות. אני אגיד לך למה. כי אתה אומר ווינר טייקס אול, המנצח לוקח הכל. אתה מחלק את... זה השיטה האמריקאית. רגע, לא, יש המון וריאנטים בשיטה. כולם דיברו... תשמע, לא, השיטה היא מעורבת. בכל אזור 10 מועמדים. ואז אתה יכול לקבל, דוגמה, אם זה 12 אזורים בארץ, כפול 10, כל אזור 10, או כל אזור 3, או 4. שים לב שם, זה לא נכון. בקליפורניה, לדוגמה, יש יותר אלקטורים מאשר בנבדה. בנבדה, שם זה על בסיס אוכלוסייה, גודל אוכלוסייה. חפרנו בעניין הזה יותר מדי, זה במילה לא יקרה. בואו נתרגל. זה לא רעיון, אבל זה לא יקרה. סנטור בועז גולן. שהציבור יתעורר לרחוק. סנטור. שהציבור יתעורר לרחוק על תקו הפוליטי, אולי אנשים יבינו. אני מבין שאתה חדור מוטיבציה. תגידו, אתה תהיה סנטור בנהריה. למה לא? זה לטובת המדינה. אנחנו בעד. זה לטובת המדינה. אבל פה אף אחד לא מחפש את טובת המדינה. אנחנו צריכים. אז זה לא יקרה. אבל הבנו, מיכאל, בוא נתקדם, זה לא יקרה. הצופים שלנו רוצים את טובת המדינה. לא בטוח שהצופים שלנו רוצים את השיטה הזאת. כל אחד רוצה משהו אחר. תעשה סקר. אני חושב שיותר... תעשה עכשיו סקר. אני חושב שיותר פשוט. אני חושב שיותר פשוט. ובו אנחנו ברצינות מדברים. הרבה יותר פשוט שכולם ילכו להצביע. וברגע שכל הימין ילך להצביע, ייגמר פה הבלגן. רבים לא באים, אתה גם יודע את זה, גם המספרים שלך שלא קיים באים להצביע, אני יודע את זה מהליכוד שיש להם 5 מנדטים בחוץ, בוודאות, זה רשימות. אבל בוא, זה עוד דבר, שהמלחמות הפנימיות, הרי כל הזמן מה קורה? ליכוד, נלחמים בימינה, ימינה, באנו, זה מלחמות פנימיות. בוא נביא קולות מליברמן, קולות מיאיר לפיד, קולות מהמרכז, קולות מכל מיני מפלגות כאלה ואחרות. משם צריך להביא את הקולות, ולא מלחמות אחד בשני. השיטה היחסית, יש מלחמה בין מפלגות דומות. טוב, תדע לך. רוני צלי כותב לנו איך דואגים שלא יגנבו לנו את הבחירות הבאות. פשוט דואגים, מדאגה. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים חברים עם השאלות שלכם, ושני העצבניים כאן באולפן, שאחד איחר והשני לא. מיד. נוגעים ברורים. זה כל מי ששואל מה אנחנו עושים בהפסקה, זה מה שאנחנו עושים. כן, זה היה בשידור, מה לעשות? אנחנו גם עושים. למה אתם לא מודים שאנחנו בשידור? מה קרה? מה, יותר טוב? לא, אני בעד. ותענוגים ברבורים ודגים ותענוגים ותענוגים. זה מביא אותי, ברבורים, מוסלב ודגים, זה מביא אותי לחיי שרה. חשבתי שאתה מדבר על זה, מביא אותך לעוף בגריל, לצ'ונט, למה... חיי שרה מביא אותי לצ'ונט. תביא את כל המתאמים לכאן. חיי שרה מביא אותי לצ'ונט, ולקיגל, ולאוכל ככה, וזה, שבת אירוח. לא פשוט השנה, באמת, לא פשוט. לא, לא פשוט, ואני אגיד לך עוד יותר מזה, שיש גם, צריך להודות על האמת, יש כעס מסוים, משום ש... כעס על מי? כעס על השלטונות, משום שבסופו של דבר, מה שכרגע מסתמן, זה שהולך להיות איזשהו סוג של סגר, עוצר, אנשים שמגיעים, מרחיקים אותם, לא נותנים להם להיכנס, למערת המכפלה ייכנסו רק אנשים עם צמידים, תושבי המקום. ותראה, אני יכול להבין את זה, אני בהחלט מזדהה עם הרצון לשמור על בריאות העם, זה חד וחלק, זה חשוב. אבל עוד פעם, יש הרבה תחושות, כמו שאמרת בתחילת הדברים. אתה רואה את בלפור, אתה רואה את חוף הים, אתה רואה כל מיני מקומות, אתה אומר לעצמך מה עוד... עצרת לזכרו של רבין, זה לא הייתה הפגנה. נכון. ומה המשטרה שפנינו אליה לבקשת תגובה, במה מדובר, איך אתם מאפשרים? היא כתבה לנו בתגובה, זה הוגדר חופש הביטוי. הוגדר חופש הביטוי. למה אתם לא מגדרים חופש הביטוי? אז אין חופש תנועה, ואין חופש תפילה, ואין חופש ביטוי. חופש המידע. וכשאתה, בדיוק, כשאתה רוצה לבוא לעיר לעבוד,
לעיר האבות לחברון, אז אתה לא יכול. אגב, הזכרת את רבין, בוא נזכיר את ה-12,000, 14,000, 20,000 בהר הבית, וכל התפילות שלהם ומה שהם עושים, להם מותר, לנו אסור. אז אני מכיר את הטענה, ויש בזה גם מידה של צדק, שאומרים לי, אז מה, אם הם מפליאים, עושים ככה, מה, בסופו של דבר העניין כאן זה בריאות. אבל מצד שני, קשה שלא להתרשם, שלפחות את המינימום לא מנסים לעשות כאן. אנחנו לא מדברים על להביא 20-30 אלף, אבל אפשר להביא משהו, איזושהי כמות, ואני רואה כמה פונים יש, כמה אנשים שרוצים להגיע, ובאמת שאתה אומר להם, השנה הזה לא... רונן בן אביב כותב בסופרמרקטים נכנסים מאוד. נכון. אפרופו סופרמרקטים, יש לך קטע, תשמע קטע, ואחר כך נעבור לקטע, גם לא יש קטע מעניין. משפטית, עכשיו החלק המשפטי בתוכנית, כי האיחור שלו זה... טוב, סתם, היום לא איחרת. תגיד לי, אני הולך לדפוא אותו. בואו, אני הולך לדפוא אותו. הרי אתה ראית. היום באדסטארט, אני אקבל כסף. תגיד לי, מריאנה מלמד אימא לדפוא אותך ותינו? אותי? כן. הלוואי תדבע, לא, אותי לא. הבנתי, טוב, בסדר גם לא, כי אני זוכר שטבעתי אותה, היא התקשרה ואמרה לי, בן גביר, בבקשה. אני חייב להודות, שאומרים לי שמדי פעם כותבת עלינו טורים, ואמרו לי שאתמול היה משהו עם ינון, ואמרו לי שהיא כתבה גם עלינו שאנחנו לא עיתונאים, אז שלחו לי את הקטע ופרסמתי אותו. אני אומר לך שלא קראתי מעולם, לא מעולם, פעם אחת קראתי, ומאז לא קורה שום דבר מה שכותבת עליי, זה אפילו לא מעניין אותי. מי זאת? אתה לא מפסיד. לא מעניין אותי. אתה לא יודע מי זאת. לא, אז לא מעניין אותי, מה אכפת לי? בן עמי? מלמד, מלמד. אריאנה מלמד. הנה עוד אחד שלו. אריאנה מלמד. נעריאנית. למה אתה הורס לי? נעריאנית? כן. ואתה רוצה להיות סנטור. טוב, בסדר, טוב. אמרתי שהיא נעריאנית. בתיה, לפני שאני חוזר אליך, כותבת, תוכנית נהדרת, למה אתם לא מזכירים את עבירות הבנייה של אסתר חיות? הזכרנו. זכור, הזכרנו. הוא הזכיר, בתיה, הוא הזכיר. חד וחלק. הפכנו את היסודות, הרסנו, והזכרנו. טוב, וגם ירון לוי שכותב חיי שרה, גם השנה חברון נצורה, סגורה, אף לבני משפחה. הסגרנו סופרמרקט, סופרסטאר. נכון, נכון. אז קודם כל, אתה יודע מה, לפעמים מגיע מילה טובה, והנה אני אומר מילה טובה לפרקליטות מחוז ירושלים. אתה רואה מה זה? זה היסטוריה. ירד מנדט. זה היסטוריה, אבל מה צריך להגיד, צריך להגיד. אתה זוכר את המקרה המזעזע של הסיפור בשופרסל, אותו בעל צרכים מיוחדים, שאותו... אני חושב שפרסמנו כאן את הראשונות... נכון, מוחמד מבית ג'אלה, שקושר לו, קורך לו את הגוף, ומתעלל בו, ומבזה אותו, ומקלל אותו, ונותן לו סתירות. מטורף, מטורף, משהו מטורף. טירוף, טירוף לגמרי. ואז גם אתה פרסמת את זה בו, אז כתב אישום עזוב. זוכר שפנינו אז ואמרו לנו שהוא מפוטר. הולך הביתה. מפוטר וכתב אישום מזוי, עם העבירה הכי קלה שיכולה להיות, עבירה תקיפה, אבל כאילו דחף מישהו בסופרסל, היה כל רעש גדול, אנחנו פנינו לפרקליטות, ובצהריים קיבלתי טלפון מפרקליט מחוז ירושלים, דני ויטמן, שאמר לי שהם חשבו על זה עוד פעם, ועשו איזושהי התייעצות יותר רחבה של משפטנים, ובסופו של דבר הם החליטו לשנות ולהמיר את סעיף האישום מתקיפה סתם, שזו העבירה שבמקסימום, אפשר לקבל שנתיים, אבל אל תיתה, אף פעם לא מקבלים שנתיים על תקיפה. זה הפך להיות עבירה של התעללות בחסר ישע, זה כבר עבירה קצת יותר רצינית, יותר כבדה. אני עדיין לא, אתה יודע, לא הגענו למנוחה ולנחלה. אבל לפחות הדרך, המסלול. בדיוק, היו שם המחסנאי שהתעלל בו, לא שמענו מה קורה שם, היה מישהו שצילם. היה מי שצילם את ההתעללות, היה שותף לדבר הזה. אפילו היו מנהלים שידעו ושתקו. אבל אחרי כל זה, מגיע באמת מילה טובה לפרקליטות, ואני שמח שהם תקנו את הטעות, כי זו הייתה טעות פטלית, טעות להעמיד מישהו שמתעלל, שפוגע, שמבזה, ובעל צרכים מיוחדים להעמיד אותו, על כאילו הוא דחף אותו. למה אתה קורא לזה טעות? אולי זה בכוונה. מה זה? למה אתה קורא לזה טעות? אולי זה... אני שמח שהם תקנו את זה. אני שמח שהם תקנו את זה. צודק. אורית לוי כותבת, בועז, ככה, אני מקריא, בועז בחייתק. תגיד לבן גביר ומיכל מימון שאני חולה עליהם. הנה, אני אומר לכם בחייתק. תודה, אורית. אמרתי לכם בחייתק. אחלה, אורית. טוב. בחייתק, ספר לנו על חברך, סגן אלוף... חבר שלי. דוב גלבוע, שהוא שופט בבית הדין הצבאי במחנה אופיר. גבר, חבר שלך. אתה מכיר אותו? מה זאת אומרת, דוב גלבוע? גרנו ביחד באותו חדר בפנימיה הצבאית. הוא היחידי שפסק הזה, עונש מוות למחבל. הוא פסק, לפני אני רוצה לספר על דוב גלבוע משהו. נבידוי. אני הייתי רציתי להתמחות ללשכת עורכי הדין, והיו הרבה מאוד אנשי שמאל שצענו נגדי ויצאו נגדי. הגבר הזה שאתם מזכירים, דוב גלבוע, שהיה בוועדת ההתמחות, היה הוגן איתי, ישר איתי, לאורך כל הדרך. כזה הוא. אוהב ישראל, ציוני דגול. כזה הוא. תמסור לו. איש שעוזר לכולם. הביצור, הוא סיפר לי היום, התקן אותי,
וזה אולי אתה תוכל להתקן אותנו בפרטים המשפטיים, על סגירת מעגל, אולי סגירת הסיפור של הרצח של הלינץ' ברמאללה. ברמאללה, כן, אולי יש לנו תמונה, אבל ביקשנו להכין, כן. מתברר שאחד הרוצחים נתפס במקרה לפני 5 שנים, ודווקא דוב גלבוע, חברנו, היה האיש שהובא לפניו, לא ידעו שהוא אחד הרוצחים, הובא בזה עניין אחר, הוא הורה לעצור אותו, להכניס אותו למעצר, ואז השבק בחקירות, התברר שזה אחד הרוצחים, אחד מהאנשים שביצעו את הרצח שם, הגישו נגדו תביעה, לפני 5 שנים הוא נידון לאיזה משהו קל, כמו שאתה אומר, כמו שעשו עם הפרקליטות הזה. הגישו, מי הגיש ערעור? השמאלנים. אחד הארגונים האלה, כמו מוקד להגנת האזרח. כן, כן. לא, צריך לנתץ את הארגון הזה, זה הארגון פשע של מצפן. שאלה אם זה הוא שהגיש, כן, אנחנו לא יודעים. אני בטוח, אנחנו לא יודעים. לא משנה. לא יודעים, כן. אחד מהארגונים האלה, שזה הארגון המוביל ביניהם, הגישו ערעור, רצו להוריד לו את העונש, להפחית אותו. אתם יודעים מה הייתה התוצאה אתמול? שאלו את זה לרצח ממש, אלו את האשמה שלו לרצח ממש, והוא קיבל עונש הרבה יותר. אגב, דוב גלבוע זה היחידי שהורה עונש מוות. עונש מוות למחבל, אבל הוא היה בדעת מיעוט וזה לא בוצע. כן, נכון. זה תקדים היה. תגיד, כמה אנחנו צריכים דוב גלבוע כאלה, כמה באמת אדם, שאני הייתי ממנה אותו לבית משפט עליון, באמת אדם שכמו ומעלה, אדם ציוני, אוהב ישראל, וגם אמיץ, וכן, הנה, אני מחזיק את ה... אני רק רפרפתי כאן. אז נתת לי, דובר כאן רק עכשיו על הכרעת הדין, אבל החלטה מאוד מאוד יפה, ערעור התביעה מתקבל, המאשים מורשע, אני כמעט בטוח, כי אני רואה גם את השם של אב בית הדין, נתנאל בנישו, שאני לא מכיר אותו אישית, אבל אני שמעתי עליו הרבה דברים טובים, אין לי ספק שהוא היה בדעת. כן, כן, הוא עדיין, אומרים, מספרים עליו שהוא משפטן מצוין, אבל כמה עצים הורדנו בשביל הנייר שהוא מרזיק בהם. בקיצור, צריך לקרוא את הדברים. אני מקווה שבנישו שם היה בדעת הרוב ולא היה בדעת מיעוט, אבל בכל מקרה, אני רק רפרפתי כאן, ומה שאני כן יכול להגיד זה שאנחנו צריכים שופטים אמיצים, אנחנו צריכים דיינים אמיצים. זאת אומרת, יש שופטים? יש שופטים. כמו שכתוב בתורה. יש שופטים אמיצים. כמו שכתוב בתורה, אנשי חיל, יראי שמיים, ברי לבב, זה מה שצריך בבתי המשפט, כזה נכון, מה שכתוב. נכון. השיב השופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה. כנראה לא במקרה הכניסו את המילה יועצנו, בועז. שופטנו כבתחילה, ויועצנו כבתחילה. זה הסיפור, יועץ משפטי גם. והסר ממנו, יגון בהנחה. אולי נלך לזה, זה קצת יותר, כן. נכון, נכון. טוב, תשמעו, זה הסיפור כאן. אופיר יצחקי כותב, Trump and Bibi will make America and Israel great again. טוב, ואופיר, בתי המשפט שם, השאלה איך הם ינהגו. מתייחסים למה שאתה אומר, שזה, ואת ישראל לא צריך לעשות גדולה שוב, היא גדולה. אנחנו צריכים להבין את המשמעות, אנחנו לא מבינים, אנחנו ב-70 ופקקת שנה. תראו מה נעשה במדינה שלנו. באמת, בוא, אני חוזר על זה מדי פעם, וראוי שכולנו, באמת, אתה יודע, כל בוקר אתה מסתכל, אתה אומר, מודה אני לפניך, ואני תמיד ככה מוסיף להרגשה הכללית שלי, שאני מודה על מה שיש פה, לא רק עליי. נכון. אנחנו חיים באחלה של מדינה. נכון. עזבו את הוויכוחים, וזה את היהודים תמיד זה היה ככה, מריבות היהודים, זה לא חדש. אני היום חשבתי בדיוק אותו דבר. אני חושב שזה חלק מהבנייה גם. זה צריך, זה עוזר לבנייה. מתווכחים, מתווכחים, ועל הדרך. אבל כשאתה מסתכל על ה... תשמע, אתה בא מנהריה לכאן, אתה מגיע מקריית ארבע, אני מגיע מקריית אתא. כל הדרך אנחנו רואים בנייה ומנופים ובניינים גבוהים ומפעלים ומפעלים ואנשים ופקקים ומה לא, אתם יודעים, כולל הקורונה גם היום מירושלים, למקטת לירושלים פקקים חבל על הזמן ואתה רואה באמת ואנשים והצלחות ופרסים באמת אפשר להפליג כאן לכל כיוון יש לנו ארץ מושלמת באמת ואתם יודעים, תמיד יש שום דבר לא הכי מושלם, תמיד יש דברים כאלה וזה, אבל בסך הכל קיבלנו מתנה, ואנחנו צריכים רק לתחזק אותה. זה מה שאתה יודע, אבל אתה יודע, ארץ אשר עיני אדוני הולך עליה מראשית השנה ועד אחרית השנה, זאת הארץ היחידה שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליה כל הזמן, מראשית השנה ועד אחרית השנה. אז אתה לא רוצה שהיא לא תהיה יפה, רק מה? בגלל שיש בה כל כך הרבה קדושה.
כל תומעה מקבלת עוצמה פי כמה וכמה, נכון. ולכן אתה רואה את כל הבלגן שיש לנו, אבל זה גם ילך. אבל, אתם, אבל אתם יודעים מה מדהים? מה שמדהים, שהגענו להישגים האלה, למרות. נכון. זאת אומרת, הכל למרות. בניגוד ל... נגד כל הסיכויים. לא, לא נעים להגיד, העולם, נכון. העולם אוהב אותנו מושפלים, נכון. כנועים, מובסים. העולם לא היה איתנו, לא בתרפת. ולא בתרצה, ולא בכל הפרעות שהיו בנו ופגעו בנו. והסתדרנו בלעדיו. והסתדרנו, והעולם לא אהב את זה שאנחנו כביכול כובשים, ושחררנו... ולא את, אוהב את זה עדיין, כן, זה לא כן, שהשתנה אצלו משהו. שחררנו, העולם, העולם לא היה נוח לא איתנו, ולמרות זאת הצלחנו, וזה לקח גדול מאוד. כי היום, אתה יודע מה, אפילו בקריית ארבע חברון, אני שומע לא מעט אנשים, אני אומר, מה יהיה? ביידן, וזה, ומה יעשו לנו עכשיו, והבנייה תיעצר, וככה וככה ופה. בסופו של דבר, חבר'ה, אתם בבוקר קמים, אומרים, אלה ברכב, ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר, אנחנו צריכים לזכור. חשוב מאוד מה קורה בארצות הברית, אני מתפלל עדיין שיש שם נס, וטראמפ ינצח, ואם לא, אני מתפלל שביידן לא יהיה רע לעם ישראל, אבל... טוב. אחרי כל זה, הכי חשוב מה אנחנו נעשה. לוי כותבת לנו באמת, אנחנו חיים באחת המדינות הטובות בעולם. מבחינה כלכלית, שירותי בריאות, שירותים סוציאליים ועוד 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 ועוד. ומה עוד ראיתי כאן? שר המתת, ארץ זבת חלב ודבש. ואני חייב... רגע, לא, אתה חייב אחרי. כי אנחנו צריכים לצאת גם להפסקה. אנחנו לא נשלים, נשלים איתך, לא לדאוג, יש לנו עוד חצי שעה. עשינו חצי שעה של הדתה. נעשה עוד חצי שעה של הדתה. איך אמרת? אלה ברכב, אלה בסוס. זה אתם לא מכירים, אתם צעירים מדי. אתה צעיר מדי. אני לא מכיר את זה. צריך ללמד אתכם. לא מכיר, לא מכיר. תלמד אותם בהפסקה. פרחי לונדון אם אני לא טועה. בהפסקה, קדימה. אני יכול לדבר איתך גם על פינק פלויד, אין בעיה. אבל אנחנו עכשיו בישראל היפה שלנו. זה השירים שאני שומע עכשיו. זה מה יש. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חלק השני של ההדתה. איזו מילה. הגרויסה שטות. לא יודע ככה שפטל אומר לפעמים, לפחות הגרויסה. רצית להשלים, כן. אני יודע, הגרויסה זה גדול. תשמע, אם דיברנו כבר בשבחי הארץ, היום בדרך חשבתי על זה. כמה שמותחים ביקורת ומקטרים ומייללים על הקורונה, תדע לך, כשאתה מסתכל בתמונה כוללת בגדול, כי קורונה זה לא סיפור פשוט, אתה נכשל פה, אתה נכשל שם, עושה טעויות, בדיעבד אתה לומד. תדעו לכם, הטיפול של מדינת ישראל בקורונה הוא מעולה, הוא מאחד הטובים בעולם, וכל הקוטרים, עם כל הקשרים שהיו עם חרדים פה, ועם חתונות של ערבים פה, בסך הכל בגדול, הטיפול של ישראל בקורונה הוא מעולה. אחוז התמותה היא נמוכה בהשוואה למדינות אחרות, ואנחנו בסך הכל יכולים להיות מרוצים שהעניין בשליטה והעניין בטיפול, ובסך הכל הבעיה שכולם אוהבים להשמיץ, כולם רוצים להגיד, יש סגר, אז זה כישלון, מה פתאום כישלון? לפעמים אין ברירה, עושים סגר, אתה עושה סגר ככה, עושה סגר ככה, מתקן בתוך כדי תנועה, אתה עושה דברים בתוך כדי תנועה, כי זה כמו במלחמה, אבל בשורה התחתונה, טיפול של המדינה מצוין. אני רוצה לחלוק עליך, קודם כל, תיקון טעות, אני, טוב, רק ראיתי את השמות, אמרתי בטח, נתנאל בנישו היה, הוא כתב נגד ההרשעה, זה חבל, אני אבל צריך לקרוא את זה ולהבין מה הוא עשה שם, בכל מקרה צריך לפרגן לאחרים, במקרה הזה יאיר תירוש וצבי אלבורן או משהו כזה, שהם דווקא כתבו שצריך להרשיע את המחבל הזה. ומה שעוד יותר מעניין, שזה לא קיבל במה כזאת. אבל בדיוק שווה לקרוא את הפסק דין הזה אחרי ה... הנה, קיבלת, התפסנו לך. כן, כן, לא, תודה רבה. זה יצא שלושה עצים. מעניין מאוד. אגב, אצלי במשרד יש הרבה יותר עצים. לא נכון, אבל. אמרת לא נכון. לדעת. אני אומר מה אני חושב. אני חושב שהבעיה שלנו זה שאין כיוון. אין כיוון. יום אחד אומרים א', יום אחד אומרים ב', פותרים, סוגרים, מי השם, מי השם? ביבי נתניהו. בוא, כשצפרגן לו, בועז, כשצפרגן לו, אני הראשון פרגן לו. מה אתה רוצה מן? שאלתי אותך, מה אתה רוצה מן? אתה משנה החלטות לפי הנתונים החדשים. מה זה משנה החלטות? קודם כל, אנשים קורסים. תסתובב ברחוב, אני אומר לך, אני מסתובב בירושלים, אני הרחוב שלי, המשרד שלי, נמצא ברחוב ראשי בירושלים. אז זה הפך להיות רחוב רפאים. אי רפאים, תשמע את האנשים. לא, אבל אני חייב להגיד לך, אנשים קורסים
כי מי שהשם זה הנגיף, לא ביבי, בדיוק. את הנגיף. מה אתם איזה? בכל העולם קורסים. אנחנו נלחמים באויב. מה אתה מצפה? לא. שיהיה נגיף? אני מצפה למדיניות סדורה. אני מצפה לראש הממשלה שידבר כל יום עם העם. אני מצפה... בוא נחזור אחורה. אני לא מגן עכשיו על נתניהו, בסדר? אני רוצה לשאול אותך, בוא נחזור אחורה. אתמול הגיע הנגיף, נכנס למדינה, מה אתה עושה? בוא תספר לי. אני אגיד לך. קודם כל, אני מעדכן את העם שלי. הוא עדכן כל יום. לא, בהתחלה. אתה צודק. בהתחלה זה קרה. מה אתה רוצה? קמה לממשלת חירום, שהכניסה אותנו לחירום. בסדר, אתה לא יכול אבל ללכת לממשלה שעושה א', עושה ב'. הוא אומר משהו אחד, הוא עושה משהו שני. תראה מה קורה כאן, תראה מה קורה ברחוב, תראה את הכלכלה. קשה, יש נזקים. מה אתה חושב במלחמה? אין הרוגים ואין פצועים? חביבי, אני הייתי בצליחת הטלה, אני רק אחרי שנים הבנתי שב-24 שעות הראשונות של הצליחה נהרגו 160 איש ולא ידע. אבל צריכה להיות דרך, אבל צריכה להיות דרך. יש דרך. אם יש מנהיג, לא נכון. כשאתה הולך בג'ונגל, רגע, רגע, אחד אחד. כשאתה הולך בג'ונגל, רגע, הפטריוט המסתיים. אם יש מנהיג שהיה בא ואומר, אני, יש לי דרך סטולה, אני לא זז לא לכאן, לא לכאן, אני הולך עם ה... זה בסדר גמור. 100% אפשר לחלוק עליו, אפשר לא, אפשר להעריך אותו. סליחה, מה שאנחנו רואים כרגע, זה לא מנהיגות. זה לא מנהיגות. אחד מתקוטט שם עם השני. אתה יודע מה? זה לא רק, אתה אומר, ליכוד מול כחול לבן. זה הליכוד בתוכם לבין עצמם. אנשים שם... זה חלק מהדמוקרטיה שיש קטטות בין מפלגות, אבל אני... אתה לא מנהל מדינה. כשאתה מתנהל בג'ונגל, ואתה הולך עם מצ'טות לפנות דרך, אתה לוקח לך, אתה פעם הולך ימינה, פעם שמאלה, פעם אחורה, פעם קדימה. זה מלחמה. המלחמה בנגיף הזאת היא מלחמה. אז יש גם עבדות, יש גם נזקים, יש גם פגיעה. היום התבשרנו שכנראה מצאו חיסון בארצות הברית של חברת פייזר, שזה אגב, גם כן יש פה בעיה. הוא לא מתעשה, הם לא בדקו על, על הגיל, איך זה נקרא? עזוב, זאת לא הבעיה. כן. הבעיה היא שגם זה נראה כזה מתוזמר. קבוצות הסיכון. אתה מדבר על ביידן. מתוזמן ומתוזמר. בדיוק. למה לפני שבוע? לא, לפני שבוע הוא היה לוקח את הכל, את כל הקופה. אבל בכל מקרה זה לא מטפל בקבוצת הסיכון, עם הסכינים, אז מה שווה? כל הסיפור הזה, הרי הצעירים עם אלה. לא, זה כמו שאתה אומר, אם ביידן חוטף, אכל אותה. תגיד לי, מה המדיניות? מה המדיניות לגבי קבוצת הסיכון? מה המדיניות לגבי הגיל השלישי? אתה יודע להסביר לי מה המדיניות של הממשלה. אני יודע, במקרה בן דודי, דוקטור נמרוד מימון, התמנה לטפל בכל נושא של בתי אבות. אז אתה רואה שיש, אז אם אתה מחפש מדיניות, ראו שיש בעיה, והיום הייתה תמותה גבוהה בבתי אבות, מינו אדם שמטפל בזה, לדעתי זה מצליח בינתיים. עכשיו, להגיד לך... בגלל שהוא בן דוד שלך, בכל מקרה, לא רק בגלל שהוא בן דוד שלך, אנחנו מאחלים לו בהצלחה רבה, ובטוח שהוא מוכשר. אבל אין מדיניות סדורה, אין מדיניות לא בעניין הכלכלי, אין מדיניות לא בעניין שמעדכנים את ה... ואתה יודע מה? עוד יותר. הערבים עושים אחד, החרדים עושים שתיים, בחוף הים עושים שלוש, בבלפור ארבע. אבל זה כאילו עושה משהו. אבל זה כי שמים קוצות על כולם. מה אתה רוצה שורה תחתונה? אבל אני יכול להיות שההגבלות, יכול להיות שההגבלות האלה, יכול להיות שהם יותר מדי. כשרוני גמזו מדבר ואומר, אני רוצה סנקציה פלילית נגד מי שהולך בלי מסכה או משהו כזה, זה טירוף. זה באותו רגע צריך להגיד לו הביתה. הוא לא נורמלי. ודאי. הוא לא נורמלי. מה זה, דיקטטורה? זה בדיוק העניין. כולם אמרו, תתנו לי, רבותיי, לא תתנו לי גמזו. גמזו יכול להיות אדם שעובד תחת ראש הממשלה, תחת הדרג המדיני. הוא לא יכול להיות האיש שיחליט בשביל הדרג המדיני. בואו נסכם את העניין הזה בפרק א' של הקורונה, כשראש הממשלה נתניהו נהל את העניינים לבד, עוד לפני שקמה הממשלה, ואין בכלל עוררין על זה, ואין בכלל שאלות, אתה מסכים איתי. חד וחלק. כל שני וחמישי כבר לכולם נמאס מרוב מסיבות העיתונאים, זה בדיוק מה שאתה מבקש. היה מלא. מהאופן. לא, אני אומר את זה בציניות. היה טוב, אנשים רצו לשמוע. בוודאי, לשמוע מישהו אחראי עם סמכות, נותן נתונים. נכון. הוא היה עולה כל ערב בטלוויזיה והיינו פותחים פה את המהדורות עם זה ומדברים על זה. נכון. וגם היה, העם גם היה נראה ממושמע יותר. כשראש ממשלה עומד ואומר צריך לעשות ככה, זה נראה, היום... אתה מסתכל פתאום אלי אבידר הזה שבא להפגנות במסכה, לא מעין את הסף שלו. יש לך את הדגלים השחורים ואת כל ההפגנות. הם מפריעים. זה עזוב, אבל מדבר על... אבל אני מדבר... רגע, אני מדבר על נבחרי הציבור, שאחד כמו ליברמן החוצפן הזה, כותב, לא צריך להקשיב להנחיות. נכון. שמעו, כאן התחילה הבעיה. הם סוחבים איתם ציבורים. הוא את הציבור שלו, את הרוסים, חלק מהם קטן, לא הרבה, לא כולם איתו. זה סוחבת שלו, אלי אבידר עושה ככה, זה עושה ככה. נכון מאוד. חבר'ה, זה לא ערבים חרדים.
זה קודם כל נבחרי הציבור. נכון מאוד. וזה לא היה בסיבוב הראשון. אבל בשביל זה היה צריך הנהגה ומנהיג. לא, בשביל זה היה צריך... בשביל זה צריך בחירות שהיה מתעורר ויבוא להצביע. טוב, רגע, רגע, בואו נקפוץ רגע חזרה לעיר האבות חברון. כותבת לי כאן שרה דבוש מגבעת שמואל, בעלי לא הורשע אמש להיכנס לחברון, הוא אולץ לחזור על עקבותיו. פשוט בושה. כן, כן, זה התחיל, זה התחיל. אני יודע שיש ביציאה מקריית ארבע. מי שלא תושב, תעודה, לא נכנס? לא, יש שוטר ומתחיל לבדוק אנשים. עזוב גם לתושבים. שמע, זה מטורף. עושים בעיות. לא, לא, אבל זה חוקי? תרלול. לא, לא, ואני יכול לספר לך שברוך מרזון חברי. ברוך מרזון חברי, מתכוון מחר להוציא באמצעותי מכתב בנושא הזה, ולהגיד עד כאן, זה לא חוקי. טוב, אני לא יודע אם אנחנו נספיק, אבל תנסו להשיג דוברות משטרת ישראל, תגובה, מדוע לא נותנים לאנשים להיכנס לחברון. מה זה הדבר הזה? אני עכשיו, לא חוקי. אתה תבוא לו, קירת אתה לא נותנים לך לא להיכנס, חוקי, זה לא דבר. לא חוקי, אין דבר, זה לא חוקי. מישהו צריך לעוף על זה. מישהו צריך לשלם. לא, לא, מישהו צריך לעוף על זה. בועז, מה זה בן אדם לא יכול להיכנס לעיר בישראל? אני בעד שאתה תהיה ברצינות. עכשיו, זה לא שאתה רוצה להגיע לאום אל-פחם ולא נותנים לך, זה סיפור אחר. זה גם חמור מאוד. אבל אני הייתי נותן לך ברצינות להיות בית הדין המשמעתי של שוטרים ושל כל מי שעושה צרות לעם ישראל. ברצינות. מצד אחד אני אחבק אותם. לא, יש הרבה שוטרים מתוקים, שלא תבין לא נכון. יש מתוקים שאני מתפלל כל היום להצלחתם. הרוב. יש כמה, ואתה צודק, הרוב הם טובים. יש כמה שבאמת, אתה יודע, צריכים מה שנקרא... תבינו, מי שלא קלט פה מה קורה, חברים, מי שלא קלט פה מה קורה. בן אדם, אזרח ישראלי, רוצה להיכנס לחברון, עיר בישראל, לא נותנים לו בכניסה. אתה לא רשום פה, אתה לא נכנס. לשוברים שתיקה בטח להיכנס. אתם מבינים? כדי שלא... רגע, שלא יחפו את הקורונה. אבל בעצרת, הכל סבבה. שמע, תקשיב, זה אחת ההזיות הכי גדולות שמעתי עליהן. אתה צודק? אחת ההזיות הכי גדולות. אתה צודק, ואני אומר לך שמחר... לא, אני מבקש ממך שאתם תבואו מחר. יש לך מישהו שמתנדב במשטרה? מישהו שמתנדב במשטרה? יש לנו... כן, שיעמוד בכניסה ולא ייתן לשוטר שלא גר שם להיכנס. מה קרה? אותו דבר. אותו דבר. מה זה, ממציאים חוקים פה? מה צריך לעשות? כי אתם פריירים. מה צריך לעשות? פריירים, ילדים טובים אנחנו. פריירים, אתה מדבר עם מי שהוציא רבע מיליון שקל במשטרה רק לעצמו. לא, אני לא מדבר עליך, תדל מה אני מדבר. עזוב אותך, אנחנו פועלים, אנחנו צריכים... שלח לי את זה מחר. אני שלח לך ואנחנו פועלים, אני אומר לך הדבר הכי פשוט עם המשטרה. מה שנקרא, אני פועל איתם לפי הספר, והם יודעים את זה. הם יודעים את זה, כל שוטר במשטרת ישראל יודע שאיתמר בן גביר מה שנקרא, איתו לא משחקים משחקים, ואני כן חייב להגיד לך, אמרת פריירים, כל כך הרבה ברוך השם פעמים, ששינינו דברים שהמשטרה עשתה, ששינינו דברים שהפרקליטות החליטה, ששינינו דברים, וזה אפשרי. לשלוח מתנדב של משטרה שיעצור שוטרים אחרים, זה... טוב, ויקטור שרביט כותב, כל הכבוד לערים החרדיות שהיו אדומות ועכשיו ירוקות, השמאל שותק. ברור. נכון. ברור. נכון. אם המקום ערבי יהיה עכשיו ירוק... הילולות. כתבים. הללויה. חבל על הזמן. נכון. ואיך עשיתם את זה, ומה הוביל לזה, וכל מהדורת חדשות יחזרו על זה. יחסי הציבור, יחסי הציבור שלהם. נכון. טוב, בוא נתחיל עם משהו, ואם נספיק, אם לא נספיק בהפסקה נצא, ואז נחזור לזה, ליל הבדולח. זה חשוב לציין את זה, 82, כמה שנה? הלילה, בדיוק עכשיו, בין התשיעי לעשירי בלילה, התחולל בגרמניה לפני... אתה יודע מה התחולל ב-11 בנובמבר? וב-11, אתה יודע מה? להזכיר לך? תזכיר לי. היום הולדת שלי, טוב, עכשיו תמשיך. נו, היום הולדת שלך... אני בית כסלב, יאללה, עזוב. לפי תאריך העברי רק. 11 אלי 11, כן. אני בית כסלב, כן. בית כסלב. לפני 82 שנה, בדיוק הלילה, בין התשיעי לעשירי, התחולל בגרמניה ליל הבדולח, די קריסטלנאכט, מה שהם קוראים בגרמנית, וכדאי לציין ולדבר על זה, כי יש לזה גם לקח גדול לימינו. הגרמנים היו בשלטון 5 שנים, הנאצים, זאת אומרת, היו בשלטון 5 שנים. בשנים הראשונות הם עוד לא חשפו את הציפורניים, ותדעו לך, דבר שאנשים לא מודעים אליו. בשנים האלה, ב5, 6, 7 שנים הראשונות, כל מה שהם רצו שהיהודים ייצאו מגרמניה. שהיהודים ייצאו מגרמניה, הקצב של היציאה של היהודים לא מצא חן ביניהם, הם רצו שייצאו יותר מהר. והיהודים לא רצו לצאת, כי הם חשבו... שהם גרמנים נאמנים לגרמניה, ולמה אנחנו נלך, האם עוד מעט תתחלפו, המפלגה הזאת תתחלף, ישתנה. נשאר פה. בקיצור, היה אז איזשהו אירוע של יהודי, צעיר יהודי גרינשמן, שירה בנספח של גרמניה בפריז, ואז זה נתן להם את האמתלה. זה היה גם ערב ייסוד, הערב היה להם איזה ניסיון הפיכה במינכן, הפוטש הראשון שלהם, ואז הם מחליטים בצורה לא רשמית, לא רשמית של הממשלה,
מוצאים את קבוצות ה-SS, מה שנקרא פלוגות השר שלהם, ה-SS וה-SA, אני לא יודע אם הוא כבר היה קיים אז, עדיין היה קיים, והם פושטים בכל גרמניה, על כל בתי העסקים היהודים, בתי הכנסת, מרקולים, בתי קולבון, היהודים יחזיקו עשרות בתי קולבון גדולים בגרמניה, חנויות, מרוצצים אותם, הרגו איזה 400 איש באותו לילה, ועוד 400 איש קבור כמה לילות, אבל מה הדבר שאותי הכריד? לפני כמה שנים אני מקבל מאמר שכתב נדמה לי הרי סתיו, שהוא אסף את החומר, 400 או 500 ארגונים יהודיים יוצאים למחרת ליל הבודולח, או אחרי יומיים, בעקבות ליל הבודולח, במודעות גדולות בעיתונות הגרמנית, ואומרים לא להאשים את הממשלה, כי זה לא הממשלה, זה חוליגנים עשו את זה. מדהים. לא הממשלה, זה החוליגנים. ואנחנו נאמנים, וזו ממשלה טובה, שימו לב, 400 ארגונים יהודיים, וזה, אם זה לא מזכיר לכם, במקום לצאת מגרמניה, הם מתו להישאר שם, למרות שהגרמנים אמרו, אנחנו רוצים שתלכו משם, תלכו לפלסטינה, ראוס, תלכו החוצה. הם רצו להישאר, שילמו את המחיר. מה קורה היום עם יהודים בגולה? רואים את האנטישמיות, והאנטישמיות פורחת, וזה לא במקרה פורחת, אני אומר הכל משמיים, כדי שיתעוררו ויחזרו לארץ ישראל, הם לא רוצים לשמוע, לא רוצים לראות את הכתובת על הקיר. אותו דבר היה בליל הבדולח. אז צריך לזכור את זה כלקח לחיים. אנחנו מיד נמשיך עם זה, זה מעניין הנושא הזה, כי אפשר לעשות השלכות גם למה שקורה כאן. חבר הזמן, חבר הזמן. הפסקה האחרונה, אנחנו מיד חוזרים, חברים יקרים, מיד. דיברנו על ליל הבדולח, וחשוב לדבר על הדברים האלה, ולעשות גם, אפילו להבדיל, השוואות למה שקורה היום, אבל הלקח. כן, להבדיל, אבל באמת הרב כהנא כל הזמן צעק על זה. צעק על זה, יהודים תחזרו הביתה, יהודים תחזרו הביתה. כשאתה רואה בכל מיני מקומות, גם בארצות הברית, שוב, זה באמת להבדיל, אבל עדיין, יהודים שיושבים שם על סיר הבשר, יהודים תומכים בכל מיני שונאי ישראל, יהודים שלא מבינים את מידת הסכנה, אתה אומר שההיסטוריה חס ושלום יכולה לחזור, אני מקווה שלא תחזור ככה. אני מתפלל שלא, אבל עוד יותר מתפלל שיהודים יתעוררו. שיהודים יתעוררו. יהודים תחזרו הביתה. זה הבית שלכם, זה לבית שלכם. אותם סימנים שהיו אז, הם פשוט חוזרים. תראו, לא כל פעם ההיסטוריה חוזרת על עצמה, אבל הפרינציפ הוא אותו פרינציפ. ארץ ישראל, עם ישראל חוזר לארץ ישראל, הגיע הזמן הגאולה, תקומו ותעזבו, אל תחכו שיגרשו אתכם בכוח. יש סיפור על יעקב ולבן, שאני אוהב את הפירוש, זה נהדר, ש-14 שנים ראשונות הוא עבד שם בשביל רחל ולאה, ואחר כך הוא רוצה ללכת, יש לו כבר 11 ילדים, 4 נשים, הוא כבר נהיה איש עמיד, כן. עשה כבר זה, הוא לא טייקון, אבל הוא כבר מסודר, אומר, אני רוצה לחזור לראות את אמא שלי ואת אבא שלי, שלחו אותי לפה להתחתן, הנה התחתנתי פי 4. ואז היצר הרע תופס אותו. לבן אומר לו, נחש, נחשתי כי מאיתך בא לי כל העושר הזה. אולי תשאר, אני אתן לך ביטוח נמלים, אני אמלא אותך להיות סגן נשיא, תישאר. ואז יעקב נופל בפח. במקום להגיד לו, לא, לא, תודה רבה, היצר הרע על האגו עובד עליו, והוא נופל בפח. ואומר, לא, לא, אתה יודע מה, אל תיתן לי אתה. אני אומר לו, תגיד לי מה מזכורתך, כמה אתה רוצה? אומר לו, אתה יודע, בוא נעשה דיל. אתה תוציא את כל הכבשים עם הסימנים, מה שישאר אצלי, ומה שיוולד אחר כך עם סימנים שלי וזה שלך. והוא נהיה טייקון, והוא נשאר שם 6 שנים. בשש שנים האלה הוא נהיה טייקון, ואז הוא פתאום רואה שאותו איש שהתחנן בפניו להישאר, וייר כפני לבן לא כתמו שלשום, והילדים שלו אומרים, מאשר להבין הוא עשה את כל הזה. ואז מה קורה? מסביר את זה ריש לקיש. הוא אומר, הוא פתאום נאלץ לברוח כגנב בלילה, באישון לילה, ולקלל את אשתו בדרך, את רחל בטעות, ולגרום למותה, וללכת בדרך ולמצוא את עשיו הולך מולו עם גדוד של 400 איש. כל הדברים היו נמנעים, הוא היה עוזב בזמן. גם היהודי בגולה צריך להבין, הגעת לנקודה מסוימת, הילדים שלך מתחילים, אם אתה יודע שהם יישארו, הם יתבוללו, קח את עצמך, אפילו שיציאו לך משרד סגן נשיא, אפילו שיציאו לך ג'וב גדול, אפילו שיש לך עסקה ענקית, קח את עצמך ותחזור. למה? אתה תישאר, אתה תחזור במצב חס וחלילה, כי זה אומרים, מעשה אבות סימן לבנים. כל מה שקורה ליעקב אבינו,
קורה לעם ישראל. אגב, אם זה היה קורה היום, את הכבשים היו מוצאים לחלט. אגב, אבל אם כבר על יעקב, דבר נוסף, משפט אחד. איזה כיף, תמיד. אני שואל כאן איך דברי תורה יפים ממנו, אבל אני אגיד משפט אחד, כתוב על יעקב גם עוד אחד הדברים. ביקש יעקב לשב בשלווה. הוא אמר, הוא רצה שלווה. אז קפץ עליו, עונשו של דין עשה, ויוסף, וכל הצרות באו. יהודי, שלווה זה דבר נפלא. כן, אני תמיד אומר לאשתי, אני רוצה בפנסיה, לגליל, בית בגליל פה, אז אתה לא שומע, הוא עסוק בזה. בית בגליל, שמעתי. אני יודע לעשות כמה דברים מהגליל. אבל, עכשיו אין שלווה. כל הזמן לעשות. לצדיקים אין שלווה. זה רש"י אומר, לצדיקים אין שלווה. בעולם הזה. למה? שיהיה להם בעולם הבא שלווה. צדיק ו? רע לו. צדיק ורע לו. נכון, בגלל זה אין לו שלווה, בדיוק. אפשר גם צדיק וטוב לו. אפשר להגיע לזה. אני רק אמרתי מה כתוב. אפשר להגיע לגב לצדיק וטוב. כן. גם בצדיקים שעליהם. אני אגיד לך, למה האמירה הזאת היא נכונה. אתה יודע למה? כי לא כולם צדיק, אתה לא צדיק מושלם. זה הכוונה, אתה צריך להיות מושלם, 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 מושלם. הכל צריך להיות מושלם. אין שלום. לא ככה. שנגיע. כן. צריך לכוון לכל דבר. צריך לכוון, אם כבר קצת דבר תורה, איזה משהו קטן. צריך לשאלת שאני תזמין אותי לחיי שרה. אני יכול להיכנס עיתונאי, אתה יודע, אני בא לבין חופש ביטוי, חופש זה, יאללה בוא, חופש תנועה יש לך. אבל לקח בא לי רק היום לנסוע, בלי תעודה ונראה אם הוא הכניס לי. תבוא לסכם. חופש תנועה. נשים כובע שלא יזהו ואני רוצה לראות את השוטר שיגיד לי שאני לא יכול להיכנס. לא, אם תשים כובע. אני אומר לך, אני מה זה בלגן הייתי עושה? שוברים שתיקה או שיש לי, זה בסדר. יש לך כובע ששוברים שתיקה? אני לא אשים כובע ששוברים שתיקה בחיים. למה, בפורים פעם. אני יכול לשים כובע שוברים את שתיקה. זה אולי... גם עולה. אבל תשמעו, כאילו, אני מדבר תמיד על ההשפעה הבודדת של בן אדם. לפעמים לא מבינים את הדבר הזה של כל בן אדם עם מעשה קטן. ששאלו את הרמב״ם, שכתב את המורה נבוכים, שספר לא, אתה יודע, אני מדבר כאילו עכשיו אני מכיר את כולו, אבל כשהוא כתב את המורה... ספר לא פשוט. מה זה לא פשוט? בלשון המתה. מסובך. ושאלו את הרמב״ם, אתה כותב כזה ספר, שבמילא אף אחד לא מבין, מה הקטע? למה אתה עושה את זה? והוא ענה מאוד פשוט, הוא אומר, גם אם 10,000 לא יבינו, אחד הבין, היה שווה לכתוב את הספר. במילים אחרות, השפעתי על בן אדם אחד, היה שווה. אגב, האחד, זה אחר כך הוא משפיע על זה, וזה משפיע על זה, והשניים לארבעה, וארבעה לשישה, ובסופו של דבר, אתה משפיע על כולם. אגב, אם נעשה לזה ככה קצת איזה משהו ברמה האישית, כשהתחלתי עם 04-04, ועזבתי מקום עבודה, באמת, חבל על הזמן, אמרו לי, אתה דפוק בראש, אתה לא נורמלי, מה אתה עושה? מי קולש בכלל באינטרנט? באינטרנט, כל הדברים האלה, מה אתה עושה? ואז אמרתי לעצמי תמיד בלב, אני זוכר את מה שהרמב״ם ענה, השפעתי על אחד, ואחד הפכו למיליון, כן. אני היום השפעתי מילה אחת, השפעתי על אחד, עוררתי באיתמר בן גביר התעניינות בבחירות אזוריות, אז אחד כבר התחיל לזוז. חד וחלק. אחד התחיל לזוז, אתה רואה? חד וחלק, אני הולך על האלקטורים בנהריה, האלקטורים בנהריה שלנו. אנחנו לא נצליח. בעזרת השם. בעזרת השם, הכל בעזרת השם. טוב, הוועדה לבחירת שופטים. אתמול הייתה כאן אסנת מרק, כן? תותחית. והיא נכנסה באילת שקד, ובימינה נכנסו באסנת מרק, ותתתתה, פפפפפה, עזוב, השורה התחתונה, אלה ברכב ואלה בסוסים, והם לא בשם השם עושים מה שבא להם. כן, אבל צריך להגיד משהו על הוועדה. גם זה שיר טוב, אם תרצו. צריך להגיד משהו, הילד, יש לה זכויות, אני תמיד אמרתי את זה, היא שינתה, היא עשתה מינויים של שופטים, אבל השינוי של הילד היה בעיקר בבתי משפט שלום ומחוזים, היא לא הפעילה את כל מה שיכולה לעשות שרת משפטים כדי לשנות את בית המשפט העליון. עכשיו, אגב, אסנת מרק, אני חייב להגיד לך, אני עוקב אחריה, ובאמת עוקב באהדה מאוד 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 גדולה. אני רואה איך היא פועלת, אני רואה מה היא עושה. הנה, אפרופו ליכוד, עוצמה יהודית, וזה תן לי להחמיא, אסנת היא ליכודניקית, אבל אני מחמיא לה על הפעולות שלה, היא אומרת דוגי הרבה הרבה דברים, היא באה לשנות. אני רק חושש שהמצב שם, היה כבר איזו כתבה שמבודדים אותם, שאוזר מצטרף לחבורה של השופטים ושל הפרקליטים, ויש שם איזשהו גוש חוסם נגד אסנת ונגד מירי. אם זה קורה, נתניהו חייב להתערב, ממשלת ישראל חייבת להתערב, הליכודניקים חייבים להתערב. אתה יודע מה? שווה ללכת לבחירות על הדבר הזה. האופי של בית המשפט העליון... נכון, אבל האופי של בית המשפט העליון זה א' ב', ושאף אחד לא יגיד, לא אמרנו, כשצעקתי על שי ניצן, מה ממנים אותו, מה אני אומר, מה אתה מדבר, מה זה? אני אומר לך את זה גם היום. עוד מעט הולכים להיות מינויים לבית המשפט העליון.
מלצר, נדמה לי בעוד חצי שנה, שנה, הנדל, חיות, בית המשפט העליון הולך לשנות פנים, במובן הזה שיש עוד שניים, שלושה מינויים. אגב, אני תמיד חושב שצריך להגדיל אותו. מלצר עוזב, ברוך השם. מלצר עוזב עוד איזה שנה, עוד חצי שנה, משהו כזה. אבל אנחנו צריכים להביא שופטים עם אג'נדה ציונית, יהודית, ואני מאוד מאוד מוטרד. בעידן ניסנקורן לא תביא שום דבר כזה. נכון. כן, טוב, אני רוצה רגע לעשות... זה משלת ביבי. לעשות מעבר חד ל-USA, שוב אמריקה. תשמע, יש לך לא מעט פזם בארצות הברית. האיש הזה ניהל בית מדרש. נכון. בן השאר. אתה יודעת את זה? לא. אז הנה, עכשיו אתה יודע, אתה רואה, אתה לומד היום הרבה דברים. הייתי רבה, הייתי רבה. אתה רוצה לדבר אותי ואתה רוצה להוציא לך חשבונית, אני מודיע. אני רוצה להגיע לנהריה, אני אומר לך, זה משהו... אתה מוזמן קודם כל, וכשיפתחו את הסגר, נשב על החוף ונאכל אבטיח. או בגעתון, נצלול בחורף, אני יודע, נשאר הכל. יש השיטפונות, לא? מה, זה עיר חמודה, עיר יפה ונחמדה. מה זה, כל המדינה שלנו היא מדינה מהממת, נפלאה, באמת, יש כל כך הרבה מקומות. אתה יודע שנהריה זה סטארט-אפ פרטי של בן אדם אחד? זה לא הסוכנות, לא המחלקת התיישבות, לא כלום. איזה אחד חולם, בעל חזון, קראו לי יוסף לוי, מהנדס, שישב בקרמל למעלה מהיקים, ראה איזה אדמות שם, אמר, אני חייב, הוא הקים גם את קירת ביאליק, אגב. הוא הקים שני יישובים, סטארט-אפ שלו אישי. אמר, אני חייב להקים, חייב לקנות, ואז מהשמיים מסדרים לו פשיטת רגל של בעל האדמות, איזה לבנוני אחד, קראו לו סורסוק, הוא בא אליו, קנה ממנו ב-2400, זה 2400 דונם, בסכום טוב, ארגן עוד כמה שותפים, עשו עמותה, יש עד עמותה קיימת עד היום, נערי המשקי בית, כך קוראים, משקי עזר קוראים, וסידרו תוכנית, כמו היקים, אוהבים לעשות תוכנית. כנראה גם הוא קרא מורה נבוכים. סידר תוכנית, והיהודים והגרמנים שהתחילו להיות לברוח מגרמניה, כי היו כאלה שכן ברחו, באו והתיישבו שם, והקימו עיר לתפארת. תשמע, זה עיר שהיא מיקרוקוסמו של הארץ, יש בה הכל. יש בה יקים, יש בה מרוקאים, יש בה פולנים, יש בה רומנים, יש בה כורדים. אני גדלתי במעברה, למדתי לדבר, אתה שומע? למדתי לדבר הונגרית ורומנית. בסלמד ירון? כן, איש שלה, כן. וגם קריאת ביאליק. קריאת ביאליק זה יקים, זה יקים בעיקר. אז זה נהריה, אם כבר דיברנו נהריה. לא רק יקים, סבתא של אשתי מקריאת ביאליק. מה הרי יקים? יש שם גם תוניסאי. כן, תוניסאי, משפחה תוניסאי. ראית איך עלה לו עכשיו? כן, קריאת ביאליק, אחלה קריאת ביאליק. כל עיר בארץ. שמע, ישראל יש בה מיזוג עליות. היום אתה רואה בכל צעיר שאתה רואה אותו, תיקח כל קבוצה שצעירים, אתה רואה שהם מעורבבים מהכל. אבא כזה, אבא כזה וסבא כזה. אין באף מקום בעולם מקום של מה שהם קוראים ארץ הגירה, כי ישראל זה לא ארץ הגירה. אגב, אני רוצה להגיד לך... זה ארץ עלייה. אין מקום של נישואים בין עדתיים כמו שיש בישראל. אגב, אני רוצה להגיד לך, אם היינו חכמים, גם היה צריך להיות כאן סידור אחד. אני מתפלל בגבעת האבות, כשאני לא הולך למערת המכפלה, ובבית כנסת שלנו, עכשיו הבית כנסת סגור, אבל מתפללים ברחוב. כן, סידור אחיד. אז הם מתפללים, נוסח מנחה, נוסח ספרדי, אשכנזי, תימני, ככה, כיף, תסכים איתי שהרבה בתי כנסת היום, רגע, שהרבה בתי כנסת היום, במיוחד בציונות הדתית, כי אצל החרדים זה לא ככה, זה אחרת, אבל בתי כנסת של הציונות הדתית, אתה יכול לשמוע מנגינה, אשכנזית, מזמור לדוד, אני יודע, אבל אותו מבינגור של ספרדי, או כן? משהו מדהים, עושים חיבורים, ואגב, כבר נתקלתי גם... אנחנו ספרדים עושים. נתקלתי גם בקריאת תורה, בחלקים. נכון. גם זה. איך אמא שלי אמרה? תמיד שאמר, אמרו לה, מרוקאי, קורדי, אשכנזי, היא אמרה, כולנו יהודים. בדו, ברר לגמרי, מה, אלה שהגיעו לשם, לא היו יהודים לפני שהם נהיו יקים, או שהגיעו, שהיו לפני שהם נהיו פולנים, הם לא היו יהודים. אגב, ההורים שלי, הסבא והסבתא קורדיסטן, אבל הסבא והסבתא של הסבא והסבתא של הסבא, מרוסיה. באו מרוסיה לקורדיסטן. אבל איפה בקורדיסטן? בסוף נגלה שהוא מצביע ליברמן. זכו, אני יודע שאני אוהב קובה. זכו, הוא רומז עכשיו שהוא רוצה להתחבר עם ליברמן. אתה יודע שזכו, זכו זה אזור שעשרת השבטים הגיעו להם, יש שם נהר בשם חלב. פה תפילות בשבת, הייתי אצל משפחת שרבי בקריית אתא, בר מצווה, לפי הנהלים. לפי הנהלים, ארכיון. תפילה בתימנית לא הבנתי כלום, אבל בסדר, תערבבו. אבל אחלה, כן. האמת שהתימנים מאוד אדוקים בשמירה. הם שומרים על המסורת שלהם. מדהים. סתי מורה ללשון, היא אומרת, זה העברית האמיתית. אתה מתעורר ככה חמש בבוקר בשבת, אתה רואה אותה כבר בדרך בית כנסת. אבל זו העברית האמיתית של התימנים, העין והחט. שומרים על המסורת, הכי יפה. כן, כן. שתי מילים רוצה לדבר. ולא לדבר על הג'חלוס ועל המרק התימני. יש לנו שתי דקות. אני אגיד שני דברים. העניין הזה שאם ביידן, אנחנו לא יודעים, אנחנו מקווה ונתפלל שטראמפ יצליח בכל זאת להישאר בתפקיד, אבל היה והוא לא,
ועולה להנהגה אדון ביידן, קודם כל אנחנו יודעים שהוא לא יישאר שם לאורך כל הקדנציה, אבל יקרו פה שני תהליכים שמזינים אחד את השני. הוא ייתן, ישחרר את הרסן לאיראן, וברגע שהוא משחרר את הרסן לאיראן, סעודיה והאמירויות מאוימות, והתוצאה תהיה עוד פעם לטובת ישראל. הם ירוצו לישראל. סעודיה עד עכשיו עוד מאססת, מחכה, היא נותנת את האוקיי לכולם ללכת כמו אמא אבזה שילכו לישראל, ורומזת להם, והיא מחכה, יש לה בעיה. בטוח מעניין. המקומות הקדושים, המוסלמים, זה אצלה, היא חייבת לעשות זה בעדינות, ואגב, יש שם בסעודיה שכים ואנשי דת שאומרים שירושלים היא של היהודים. טוב. אנחנו לא שמים... ועל זה, ועל זה נאמר, כן. בנימה הזאת נסיים, כי פועס כבר מסתכל על השעון, יש קדוש פה. ודאי, הוא אומר... ועל זה נאמר... הזכרת הסעודים, אם סעודי עכשיו בא להיכנס לקירת ארבע, היו נותנים לו וליהודי, לא? נכון. צריך לומר, איתמר בן גביר, שלא יחר הפעם. תודה רבה. אתה רואה? אני מפטר על הפעם. הוא מודה. אין כמוך, אוהב אותך. מיכאל מימון, תודה רבה גם. תודה לכם, הצופים הנפלאים והאהובים שלנו. המשך צפייה מהנה, לילה טוב, ורק בשורות טובות מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. תמיד.